מחר יגיע לישראל נרנדרה מודי ידידי, ראש ממשלת הודו, הדמוקרטיה הגדולה ביותר בעולם. וזהו ביקור היסטורי וראשון של ראש ממשלה של הודו בישראל אחרי 70 שנה. וזה ביטוי לכך שהיחסים בינינו לבין הודו הולכים ומתהדקים בשנים האחרונות. זה פרי מדיניות יזומה שלי ושלו. שוחחנו על כך לפני כמה שנים במפגשנו הראשון באו"ם בניו יורק ואחר כך בדבוס, ואנחנו משתפים כמובן את כל חלקי הממשלה והממשלות שלנו והעם שלנו, העמים שלנו, במאמץ הזה לטוות ידידות איתנה בינינו. הביקור הזה יעמיק את שיתוף הפעולה במגוון רחב של תחומים, ביטחון, חקלאות, מים, אנרגיה, בעצם בכל תחום ותחום שישראל, כמעט בכל תחום שישראל עוסקת. אני אלווה את ראש הממשלה באירועים רבים במהלך ביקורו, כפי שראוי לכבד את מנהיג הדמוקרטיה הגדולה בעולם.